אז מה קורה אנשים? כאן דניס. אז מחר אני נוסע לים המלח, וכן, ולוג של יומיים, כן, יומיים בים המלח, וצריך לארגן תיקים, כי עדיין שום דבר לא מוכן למחר. תראו את הקרמביקים האלה, תראו. הכנתי לבד. homemade קרמביץ. תראו איזה יופי. עוד אחד. יופי. זה בין הראשונים שהכנתי, לא יודע. כן, אתם רואים עוד קרמביץ. אני לא יודע אם אתם רואים את זה טוב ואם זה מעצבן או לא, אבל יש פישי למצלמה ואני לא יודע אם זה מעצבן או לא, אבל אין לי כרגע איך לבטל פישי כי זה מובנה בתוך המצלמה. אז אני צריך לעשות משהו, ואולי אני אצלם עם מצלמה אחרת. אני נותן לי מחלבה שלי ואחר כך אני אלך לעזור לאבא שלי להעביר את הדברים לאוטו. פה במקום נוסעים אנשים, כולם עולים לאוטו ונוסעים לים המלח. To see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. אז הגענו לים המלח, שאנחנו פה. כן, לא נראה לי אני הולך להיכנס למים היום. גם אתה הולך להיכנס למים? לא. עכשיו הולכים למלון, תראו את הנוף והרעש של הרוח. אוכלים קצת גלידה בבריכה פה, נהנים. כן. ככה אנשים נראים בים המלח. כן. 12, 18, 11, הנה זה פה. הלו, ראיתי. כן, אבל זה מגבת. כרטיס מגבות. נושא. זה כרטיס מגבות, לא יעבוד. לא. תראו איפה הסבתא שלנו בים? אני מחזיק לך את זה, יאללה בוא, נו מהר. יאללה, נו, רוץ ילד, רוץ! כרטיס. קח כבר את הכרטיס. עכשיו עד שהוא יחזור. אבי, אני אצלם. אתה רוצה? כן. יאללה, אנטון עושה ולוג. אני הולך להפיל את המצלמה. טוב, הנה הוולוג של אנטון, שזה הוולוג של דניס, כי אני לא מפסיק. אנחנו עכשיו הולכים לחפש את סבתא שלי בשביל הכרטיסים לחדר, ואחרי זה תסתכלו איזה יופי. אחרי זה הולכים לחדר
אחר כך למכון כושר, אני מקווה שיכניסו אותי, ואני קטין, לא, אז אני הולך לים, איפה הם? כי אנחנו צריכים את הכרטיסים לחדר. יש פה הרבה אנשים, ואני לא נראה לי נמצא אותם מהר. לא מצאתי אותם, אז אני חוזר לדניס, ונקווה שהכל יהיה בסדר. טוב, ואנחנו תקועים פה מחוץ לחדר, ואנחנו לא יכולים לעשות עכשיו כלום כי אנטון מנסה למצוא אותם, אבל לא מוצאים. ואין לנו מפתח, אנחנו רק עם הדבר הזה של המגבות. הנה אנטון שם, עומד חוץ לחפש. אכלת בכלל? כן. מצאנו את המחשבים של ה... לא מכיר אף אחד. טוב, אז... אנחנו הולכים פה לאזור של ההורים, עזבנו את המלון, כפי שאתם רואים הוא מאחורה שם, אז אנחנו... לא הלכנו למקום הנכון. טוב, אז כפי שאמרנו, אנחנו הולכים עכשיו לאכול להורים, הם פה ליד, הם בים, אז כן. אנחנו הלכנו למלון. אנחנו הלכנו למלון. ושהוא בים. והם בים, כי אנחנו לא אוהבים את הים, אז עדיף ברכה. מה, היה בעיות בכניסה. ילדים משחקים שם... נדפקנו שם עם שומרים. כן, היה בעיות, זה לא שלנו, אבל היה בעיות, נתפסנו על פלישה לבריכה, סתם. לא, אבל שילמנו אחר כך. אני על הוואגבה. סיפור ארוך. כן, אני אססנו, דניס. חסה סינן. טוב, אז מה אני יודע, נחזור לכם ליד החנויות שם? נסתכל קצת בחנויות? לא יודע. טוב, אנחנו הולכים בקיצור, בעיקרון עכשיו לאכול ונתראה אחר כך, ביי. ילד דפוק! וואו! ליטל איינשטיין. טוב, אז בקיצור, אנחנו עכשיו סיימנו עם המלון הזה, אנחנו הולכים עכשיו לצימרים שאנחנו אמורים להיות שם, ההורים שלנו מחכים לנו ויאללה בואו נלך. כן, זה קצת מתוסבך כל מה שקרה פה, קשה להסביר, אבל יאללה ביי! נסביר לכם אולי בצימרים, לא? אבל כן, זה קצת יהיה מסובך להסביר, אבל זהו לעכשיו, אנחנו יצאנו מהמלון, עכשיו אנחנו בדרך לחוף. איפה שההורים שלנו נמצאים, אנחנו ניסע איתם לצימרים, ושם מחכים לנו הפתעות. תראו את היופי שיש פה, אם רואים את זה בכלל במצלמה. נראה לי קשה לראות, בוא נראה אם אני יכול לעשות זום. כן, אבל ככה זה עם חר האיכות. טוב, בעיקרון נוף יפה. אתם לא תראו יופי כזה, אף פעם, אף פעם. אף פעם, אף פעם. רק בחו"ל. רק דיברתי על יופי. תראו את החרא הזה, זה חרא, זה פשוט חרא. רק בחו"ל. טוב, אז אנחנו אוכלים עכשיו ורואים סרטונים. אנטון רואה שם ויינים ושם את זה על פול ווליום בכוונה. כן, אז עייפים, כבר מאוחר, מה שעה עכשיו? 8:30. רק 8:30? מרגיש כאילו כבר 12 או משהו כזה. זה כל היום. תודה שצפיתם, לייק, סובסקרייב וקומנט, ונתראה בפרק הבא, יאללה ביי.